אחת ההלכות המיוחדות של חנוכה, של פרסום מניסא, זה שמדליקים נרות בבית כנסת, כמו שהיה במקדש, הרי זה עיקר הנס, ואין לך יותר פרסום מניסא מאשר הדלקת הנרות. יש שואלים מה הדין כאשר מניינים מתפללים בחוץ. אנחנו ברוך השם זוכרים להתפלל בתוך בית כנסת, אבל יש מקומות שיש קהל גדול וחוששים ומתפללים בחוץ. האם כשמתפללים בחוץ גם מדליקים נרות בברכה או דווקא רק לבית כנסת? את השאלה הזאת שאלו בעבר את אבא עליו השלום בהקשרים אחרים, והוא אמר שבכל מקום שבו אדם מתפלל, בין אם זה בבית כנסת, בין אם זה בחצר, בין אם זה במתנ"ס, בין אם זה באולם, אנחנו מדליקים ומברכים, וצריך להזכיר שיש מנהג של חסידי חב"ד שהם מדליקים בכל מקום עם ברכה, אף על פי שאין לא בת כנסת, מחמד שיש בזה פרסום נס גדול. אז מדליקים במקומות רבים, ותבוא עליהם ברכה גדולה. אנחנו מאוד שמחים במה שהם עושים, רק אנחנו לא נוהגים לברך, אלא אם כן מתפללים שם מנחה או ערבית. אם מתפללים שמה, אז אה, שלום על ישראל. ובכל מקרה, כאשר אנחנו מתפללים מחוץ לבית כנסת, בכל מקום שהוא, יש מניין, מתפללים, מדליקים, בברכה, בשמחה, בשירים, בתוף ובחינו. יהי רצון שכמו שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו, כן יעשה לנו ניסים הנפלאות, אמן ואמן.